חברים, אתם מוכנים? כן, אנחנו מוכנים. אתה מוכן? בטח. יאללה. יאללה. בואו נמצא דרך. בוקר טוב חברים, אנחנו יצאנו לטיול של אוגוסט בשיא החום, בטל בצפון. לא חם בכלל. אנחנו פה במצד עטרת. למי שיש סוודר, קר לי. ממש קר פה. עושים מסלול ממצד עטרת עד גשר כפר הנשיא, 4 קילומטר כל כיוון. החבר'ה פה לא יודעים שזה 4 קילומטר. סתם, אולי נפרוש באמצע. זה השביל. המסלול שאנחנו עושים הוא הלוך חזור, 4 קילומטר לכל כיוון. אבל מי שמספיק אמיץ, או שיש לו פשוט רכב שטח, הוא יכול לנסוע בכביש אפר ולהגיע לצד השני שנמצא בגשר כפר הנשיא. לא הייתי ממליץ להיכנס לרכב פרטי לכביש, כי הוא די מסוכן. אנחנו עוברים פה אזור שזה כמו אגם כזה שסוגר עליו סכר ואחריו יש תחנה הידרואלקטרית, נכון? מה קוראים לזה? הידרואלקטרית ובצד השני יש את נער הירדן שזורם לו. המים פה לדעתי לא הכי נקיים, אז מי שרוצה להתרחץ, הרחצה אסורה. לא, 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 בוא, קפיצה, בוא, בוא, בוא. הרחצה? הרחצה אסור. נקודה וב. טוב חברים, הלכנו בשביל הזה ו... איך? המסלול ממשיך לשם. אתם לא נורמלים. יש פה נתיב שמסומן בשחור. הולכים? מורן, איך המים? האמת, קדים בקשר מה זה טוב. קרים בקטע טוב. כן, קרים בקטע טוב. הכי טוב למסלול בשיא האוגוסט. אני כבר חצי שעה מצלם. קצתם מספיק? בקושי רואים את הסמל, אבל זה הסימול של השביל. היינו למטה, במים. אבל בעיקרון, אם פספסתם את הפנייה, אז פשוט תגיעו משם. וזה ממשיך בשביל הזה. זה הסכר שאליו מגיע האגם שראיתם מקודם מגובה הציפור, מהרחפן. סכר הידרואלקטרי שמפיק חשמל. והמים עוברים ישירות חזרה לירדן. חברים, המסלול הזה הוא... לא בדיוק מעגלי, הוא הלוך חזור, אז בכל שלב מסוים אפשר להחליט להסתובב עקב החום וכל הקוצים סביב. החלטנו להסתובב, אבל המקום מאוד יפה. מאוד יפה ללכת פה, שומעים את הנהר, נהר הירדן זורם לו, אבל חם. אז זהו, אנחנו חוזרים. אני מקווה שאהבתם את כל הנוף, את כל ה... סרטון, וזהו, ניפגש בסרטון הבא. יאללה, ביי.